ובכן רבותיי, בעזרת השם יתברך, נדבר היום על הלכות לשון הרע. זה השיעור השלישי, עצם ההלכות והדינים. כלומר, עד עכשיו למדנו בשיעור הראשון שכמה לבין עובר אדם שמדבר לשון הרע. השיעור השני דיברנו כמה עשין עובר אדם שמדבר לשון הרע. היום נדבר מה זה לשון הרע. האם לשון הרע זה על אמת או על שקר? הוא אומר דברים של שקר או דברים של אמת. ומה זה עוד האיסור השני? רכילות, מרחל. מה ההבדל ביניהם? זוכרים? כל הזמן אמרנו שאנחנו מסבירים את זה על 3 אנשים, ראובן, שמעון ולוי. ראובן נקרא רואה, ראובן רואה, שמעון שומע, לוי זה אדם שמדברים עליו, שמתלווה לסיפור שגורם את כל שעליו יש לשון הרע. אז נגיד, אם ראובן מספר לשמעון דברים של גנאי על לוי, זה נקרא לשון הרע. אפילו אמת, תכף נסביר, דברים אמיתיים. ראובן אומר לשמעון שלוי עושה את עצמו צדיק, הוא לא צדיק, הוא צבוע, וזה אמת, ואסור לספר את זה. אתה מוריד מהכבוד שלו, אין לנו בזה שום עניין, למה אתה מספר כזה דבר? זה נקרא לשון הרע. לשון רע, דיבור רע. התורה לא מרשה לספר דיבור רע על אף יהודי, על אף אדם. זה נקרא לשון הרע. רכילות, מה זה רכילות? קצת שונה. ראובן לא מספר לשמעון לשון הרע על לוי. ראובן מספר לשמעון שלוי דיבר עליו. כלומר, לוי דיבר על שמעון. הוא מגלה סודות. מגלה סודות שבן אדם לא היה רוצה שיגלו כאלה דברים. ראובן מספר לשמעון, שמעת מה לוי אמר עליך? זה נקרא רכילות. שראובן בעצמו מספר לשמעון לשון רע על לוי או על יהודה או על מישהו, זה נקרא לשון הרע, לשון רע. כשראובן מספר לשמעון, אתה יודע מה לוי אמר עליך? זה נקרא מרחל, מאיש לאיש, זה נקרא רכילות. זה חמור מאוד, הוא מסכסך בין משפחות למשפחות, זה חמור הרבה יותר. איפה זה כתוב בתורה? אצל משה רבנו. כידוע, דתן ואבירם הם היו רשעים. ממצרים עשו צרות למשה רבנו. שפרעה הרשע רצה להרוג את משה. מי גילה לפרעה? דתן ואבירם. וזה דבר פלא פלאות. הולכים לפרעה, מדברים דברים לא טובים על משה רבנו. כשמשה רבנו הוריד מן, פרשת המן, שהיה במדבר 40 שנה מן. משה רבנו אמר בשבת, לא יורד מן. מי הלך ואמר בשבת, כן יורד מן? שתי הרשעים האלה, דתן ואבירם, הלכו, זרקו מן בשבת, פיזרו מן בשבת בשדה, ואמרו, יש מן בשבת, יורד מן. והשם עשה נס שבאו ציפורים כידוע ואכלו את המן, ולא נשאר בשבת מן. לגלות ולהראות כמה משה רבנו צדק שאמר בשבת לא יורד מן. איך באים להכחיש את האמונה שמשה רבנו מחדיר לעם ישראל? מי אלה היו? דתן ואבירם. אצל קורח, מי הסית נגד משה רבנו? כולם חושבים קורח, אור החיים הקדוש אומר מסכן קורח. דתן ואבירם הם הרשעים, הם הסיתו את קורח נגד משה. איפה זה כתוב בתורה? פרשת פינחס. ודתן ואבירם קריאי העדה אשר היצו על משה ועל אהרון בעדת קורח בעצותם על השם. כתוב ודתן ואבירם אשר היצו בעדת קורח. אומר עכשיו אור החיים הקדוש, נראה שקורח לא היה השם, הסיתו אותו הרשעים האלה. איזה רשעים? דתן ואבירם. נו, יש רשעים יותר מאלה. נגד מי? נגד משה רבנו, נגד הגדול שבדור. עכשיו בפרשת קורח כתוב עוד פעם שמשה רבנו היה עניו, משה רבנו לא רוצה ריב ואסור להחזיק במחלוקת. אם יש ריב צריכים לעשות שלום. מאיפה לומדים? שנאמר וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם. משה רבנו, הוא אומר כולם מדברים נגד משה, איזה לשון הרע, איזה דברים קשים, דברים רעים, שמשה רבנו מעצמו מחלק תפקידים לעצמו ולאח שלו, לאהרון הכהן, לאלי צפן בן עוזיאל, לשון הרע, דברים רעים. זה משה רבנו אומר, עשיתי את הכל על פי השם. נו, אז נהיה ריב ונהיה מחלוקת, תחילה תודה רבה. מדברים נגד משה,
שלא יהיה חילול השם. מה עושה משה רבנו? שולח שליח לקרוא לדתן ולאבירם. חבר'ה, בואו נשב, נדבר, נבדוק את העניין. מה אמרו לשליח? ואמרו, לא נעלה, לא רוצים לבוא. המעט כי העליתנו מארץ שבעת חלב ודבש של אבותינו במדבר, לא מספיק, יצאנו ממצרים, אנחנו מתים במדבר. זה היה אחרי חטא המרגלים, ואחרי זה אמרו לשליח, העיני האנשים ההם תנקר, לא נעלה. גם אם תוציא לנו את העיניים, לא נבוא אליו. במי הם פגעו? האם הם פגעו בשליח, או פגעו במשה ואהרון? יש שתי פירושים בראשונים. פירוש אחד, הם פגעו בשליח, ביזו אותו, זרקו אותו, השפילו אותו. בא השליח אצל משה רבנו. עכשיו, מאיפה משה רבנו ידע את זה? משה רבנו לא היה שמה. מי סיפר? השליח. בא השליח אצל משה, הוא אומר לו, אדוני משה, אני באתי אצל האנשים האלה, דתן ואבירם, ושניהם ביזו אותי, השפילו אותי. זה לשון הרע. הם אמרו לו משה רבנו לשון הרע על דתן ואבירם. וכתוב בתורה שזה מותר. למה זה מותר? בגלל שהשליח הוא נקרא שליח בית דין. לשליח בית דין מותר לספר מה עשו לו האנשים. משמע, אם זה לא היה שליח בית דין, אז היה אסור לספר. וזה אמת. זה אמת שכך עשו לו, זה לא שקר. רואים אפילו אמת. אם לא היה היתר לשליח לספר למשה רבנו, עליו השלום, שמה שעשו לו דתן ואבירם, כי הוא שליח בית דין, צריכים לפתור את הבעיה, פסק הלכה, היה אסור לספר. מפה מביאים בעיה שלשליח בית דין מותר לספר. למה? הוא שליח בית דין, תמיד ששליח בית דין, עדיין שולחים אותו, תלך לפלוני, תגיד לו שיבוא בעוד שבוע לגרש את אשתו, לתת גט, דוגמה. והוא לא רוצה לבוא, מדבר לא יפה, בא השליח, מספר לדיינים, דיינים יקרים, אני שליח בית דין, שלחתם אותי, הלכתי אליו, איך הוא דיבר, איזה חוצפה, איזה מילים, הוא לא רוצה לבוא. חושב שתובע ונתבע. הבית דין שולחים שליח לתובע, תבוא מחר לדיון בשעה 9 בבוקר, לא רוצה לבוא, מי אתם בכלל? אני לא אשמע לכם, אני אעשה מה שאני רוצה, אתם לא קובעים לי. אתה מספר את זה לבית הדין, זה לשון הרע. למה מותר לבית הדין לשמוע? בגלל שזה שליח בית דין. במי פגע האיש הזה? פגע בשליח בית דין. מה זה נקרא? לשון הרע. יש עוד הסבר שזה היה רכילות. הם לא דיברו נגד השליח, דיברו נגד משה. מה עשה השליח? השליח בא ואומר למשה, משה רבנו, דתן ואבירם אמרו עליך שלא רוצים לשמוע, לא נעלה, אתה לא קובע שום דבר. וואי, זה נקרא רכילות. בין אם נסביר מטעם לשון הרע, בין אם נסביר מטעם רכילות. למה מותר להם לספר? בגלל שהוא נקרא שליח בדין. רואים? אם הוא לא שליח בדין היה אסור לספר. אפילו אמת, הנה ראיה מפורשת. לשון הרע, דיבור רע, אפילו שזה על אנשים, אפילו שזה אמת, אסור לספר. לפעמים אנשים אומרים שלא יהיה לשון הרע, פלוני, אלמוני, ככה וככה. שלא יהיה לשון הרע, השכנה הזאת, ככה וככה. זה נקרא לשון הרע. מה זה שלא יהיה לשון הרע? הם חושבים, כאילו, לשון הרע זה רק על שקר. אולי זה לשון הרע, שלא יהיה לשון הרע, אבל אני שמעתי, חביבי זה טעות, זה אמת מה ששמעת, או אמת מה שראית, זה אמת, אל תספר. איך כתוב בסידור? בסוף העמידה כל אחד אומר, אלוהי, נצור לשוני מרע. זה לשון הרע. תשמור את הלשון שלי שאני לא אדבר לשון הרע, אפילו אמת. אחרי זה, ושפתיי או בשפתותיי מדבר מרמה. מה זה מרמה? שקר. הנה רואים, הראשון לשון הרע, לשון רע. השני, שקר. תן לי כוח, תשמור על הפה שלי, שאני לא אדבר לשון הרע ולא שקרי, שלא יגרום מחלוקות, קנאה, שנאה, תחרות, לשון הרע, חילול השם. תן לי כוח, ריבונו של עולם, נצור. מה זה? נצור, תשמור, תנצור, תסגור את הפה שלי. כל זה מביא החפץ חיים להוכיח שלשון הרע אפילו על אמת אסור לספר. עוד ראיה, יש 4 כיתות, 4 קבוצות של אנשים רעים, שאחרי שימותו לא רואים פני שכינה. ראשי תיבות שלהם חשמל. חשמל, חנפנים, שקרנים, מספר לשון הרע, למד ליצנים. רואים שלשון הרע זה משהו אחר.
ושקרנים, זה משהו אחר. אם לשון הרע זה על שקר, זה לא 4 כתות, זה 3 כתות. למה כתוב שיש 4 כתות שלא רואים פני שכינה? רואים שלשון הרע זה אפילו על אמת. אפילו על אמת, אסור לך לספר. זה נקרא לשון הרע. לכן כותב הרב עץ חיים כותב, אסור לספר בגנות חברו, אפילו על אמת גמור. וזה נקרא בפי חז"ל בכל מקום לשון הרע. הנה זה נקרא לשון הרע. זה ככה מביא הרמב"ם כותב במפורש, המספר בגנות חברו אף על פי שאומר אמת. הנה רע מפורשת. לשון הרע זה על אמת. אסור לאדם לספר לשון הרע על חברים. דוגמה, כמה דוגמאות, למשל, אומרים, אברהם הוא תמיד נרדם בשיעור תורה. זה אמת, הוא נרדם, הוא עייף. זה נקרא לשון הרע. למה אתה מספר את זה? להשפיל את הכבוד שלו? בשביל מה? או הוא אומר, הוא בא לשיעור תורה בשביל לשתות כוס קפה. זה לשון הרע. הוא כל פעם בשיעור שותה כוס קפה, אז מה? גם הרב שותה כוס קפה. לא, הרב מדבר, אבל הוא בא לשתות. זה נקרא לשון הרע. גם אם זה אמת שבכל שיעור הוא עושה כוס קפה, שישתה לבריאות. או למשל הוא אומר, הוא מתפלל בכוונה, הוא ככה מתדונע, סוגר את העיניים, שיחשבו שהוא צדיק. מה זה? זה לשון הרע. או שאומר, הוא מתלבש יפה לעשות רושם. הוא לא כזה. זה נקרא לשון הרע. זה דברים שרואים בעיניים, דברים הכי קטנים, זה נקרא לשון הרע. אתה גורם להשפיל כבוד של בן אדם, זה אסור. או שהוא אומר, פלוני הוא עסקן ציבורי, אתה יודע, עוד מעט בחירות. אז הוא בא וזה, ונותן איזה משהו שיתמכו בו, אתה יודע. זה נקרא לשון הרע. למה דווקא עכשיו הוא בא? למה? משמע, אתה מדבר על זה? כאילו, אם אתה היית עסקן, לא היית עושה ככה? מי אמר שאתה לא היית עושה ככה? גם בלי זה, גם אם אתה היית יותר צדיק, אסור לך להשפיל אנשים אחרים. או שהוא אומר, האדם הזה הוא לא מתפלל כל יום בציבור. אסור לפרסם עליו כזה דבר. רק אם יש תועלת, כמו שבעזרת השם נלמד, אם אין שום תועלת, אסור. או נגיד, אישה אומרת על השכנה שלה, הבית שלה לא מסודר, לא נקי, תמיד יש שם צעקות, זה לשון הרע. אבל היא שומעת כל יום צעקות שם, נכון, היא שומעת, זה אמת, אף אחד לא יודע. הבית נראה פחות או יותר, שוברים ליד הבית, לא שומעים באותו זמן צעקות, לא, אל תראה אותם ככה, בית הפוך כל הזמן, אישה עצלנית, עד שהיא זזה, עד שהיא עושה משהו, תמיד יש שם צעקות, לא נקי, בית הפוך, זה לשון הרע, אפילו שזה אמת. או השכנה הזאת היא תמיד מבקשת מהשכנים כל מיני דברים, כל מיני דברים שאין לך צורך לדעת את זה. אם היית גר שם, צריכים להזהיר אותך באיזה משהו, לפי הכללים שבעזרת השם נלמד, נו, אפשר לחשוב. אבל סתם, למה להגיד, אתה רואה את זה, זה שברחם, כל הזמן ככה, שימה. אפילו דבר, יש שכנה אחת שעושה בישולים, מאכלים, אפייה, כל הבניין, יודעים זו השכנה, מבשלת והופעה, מאכלים לא טעימים, מאפה תנור, משהו. בא אחד אומרת, המאכלים שלה לא כל כך מיוחד. אם הייתם תאהבים את שלי, או את של אחותי, או את של הדודה שלי, או של הסבתא שלי, איזה מאכלים, זה, מה פתאום? זה נקרא לשון הרע. זה אמת, שהדודה שלו עושה מאכלים יותר משובחים, אבל גם שלה משובח. למה להוריד? אפשר לומר, יש לה שכנה משובח, יפה מאוד, שמעתי שהיא עושה מאכלים טעימים, אבל של הדודה שלי, גם מיוחד. אבל להגיד בצורה, זה לא מיוחד, זה לא מי יודע מה זה מאכלים, אפשר לחשוב, תבואו את הרד שלנו, דברים שקשור לכל כך דברים פעוטים, אבל חביבי, כל החברה היה בשכונה, בבניין הזה, זה קשור לשכנות, השכנות יודעות שהשכנה הזו, כל מי שרוצה איזה מרשם, לעוגה, לג'חנון, למלאוח, לקוסקוס, לא יודע, לכל מיני מאכלים, באים אצלה, איך עושים? כמה סוכר, כמה ביצים, כמה מרגרינה, פתאום אתה בא ואומר, תשמע, אל תעשה את הסיפור, היא לא מי יודע מה, יש פה אחת שכמה היא שקטה, היא פי 1000 שווה אותה. נכנסים באיסור לשון הרע. למה? כי החפץ חיים גילה לנו שגם דברים אמיתיים נכללים בגדר לשון הרע.
או רכילות, רכילות, גם זה אמת. מה זה רכילות? ראובן אומר לשמעון, לוי אמר עליך, ורחל מאיש לאיש. זה אמת שלוי אמר עליו, למה אתה מספר את זה? אין שום תועלת, לסכסך, לעשות ריב, מחלוקת, הדבר הזה אסור. לכן החפץ חיים, הסימן הראשון, הסעיף הראשון בהלכות לשון הרע, חזק על הנושא הזה. מה זה חזק? תדע לך שלשון הרע זה אפילו שהכל אמת בלי מילה אחת שקר. 10 מילים, 10 עבירות. הוא מוסיף, ואם יש בסיפור שלו תערובת של שקר, ועבור זה התגנה חברו יותר, הוא אמר את זה בצורה עוד יותר חדה, הוא שיקר, הוא טיבל את זה. הוא הוסיף עוד משהו שמסכן בכלל לא היה. זה גרם שאנשים הסתכלו עליו בצורה מגונה יותר. זה נקרא, אוי ואבוי, מוציא שם רע. זה מוציא הוצאה, זה הוצאה דיבה. לא כמו שהיום החבר'ה מבינים בתקשורת או בעיתונות, הוצאה דיבה אם זה שקר. אם זה אמת, אתה יכול לספר. אם זה שקר, הוא תובע על הוצאת דיבה 1,000,000 שקל. הוצאת דיבה. אם זה אמת, אין בעיה. לפי דעת התורה, מה פתאום? אם זה אמת, זה גם לשון הרע. אם זה שקר, זה הוצאה. מוציא שם רע. שתי הדברים האלה אסורים באיסורי תורה, והרבה לבין, והרבה עשין, והרבה מחלוקות וחילול השם, יש בכל העניינים האלה. אומר, מי שככה עושה, עוונו גדול, הרבה יותר. הוא מוציא שם רע. והמספר עובר בלא תעשה. לכן הרב אומר, כמה צריך להיזהר בן אדם, אפילו דברים של אמת, שהוא רע בעיניו, לא לספר, אם אין תועלת, אם אין צורך, אתה לא מוציא מהפה שלך אף מילה. עוד מעט אולי. עוד הרב מוסיף, שעליו הזה, כתוב בתורה באיסור לאו, מיוחד של לשון הרע, אבל כבר אמרנו שיש הרבה לבין והרבה עשין, אפשר להגיע ל-17 לבין ו-14 עשין בכל העניינים האלה. העיקר מה שהוא אומר על מרחל, רוכל שעובר מבית לבית, זה הדבר הבעייתי. אם יש, נגיד, אישה או איש, הוא עושה עבודות לכל מיני אנשים, נגיד, ספר, הוא מספר אנשים בבית שלהם, הוא עושה עבודה פרטית ככה, מהצד מה שנקרא, עבודות מזדמנות, הוא בבית של אנשים, הוא רואה מה קורה אצל משפחת כהן, מה קורה אצל משפחת לוי, מה קורה אצל משפחת ישראל, או אישה שעובדת באיזה בית פה ושם, רואים כל מיני דברים, אסור לספר אף מילה. היא שומעת והיא רואה והיא יודעת הכל. זה נקרא מרחל, עובר מבית לבית ומספר דברים, אוי ואבוי. כל אדם שכבר מכיר אותך, אתה בא אצלו הביתה, הוא מדבר חופשי, הוא לא שומר על כל מילה שמוצאים מפיו, הוא פתאום צועק, פתאום היה לו איזה ויכוח עם אשתו, על איזה משהו, על הכביסה, על הבישולים, על הניקיון, לא קורה. אתה הולך, אתה מספר את זה לאנשים, זה נקרא מרחל. איך מסביר הרב? הרמב"ן אומר שמרחל כמו רוכל שמחזר בעיירות, מוכר סיכות, מחטים, מסרקים, גומי, כל מיני דברים כאלה. רוכל הולך כל היום וקונה מכאן ומכאן ומוכר בכל מיני מקומות. גם המרחל הזה הולך מבית לבית, שומע ורואה מה נשמע, מה העניינים, מה קורה, מעביר את זה בבתים אחרים. אוי, לא ביום הדין, מה הוא עשה איש הזה? מעביר דברים וגורם, מגלה סודות. זה פסוק במשלי, הולך רכיל, מגלה סוד, מגלה כל מיני דברים. התורה אוסרת. וכל זה הרב אומר, מי שבמקרה אמר לשון הרע, יצא לו מהפה, בלי כוונה, זה נקרא מספר לשון הרע. מי שבאופן קבוע, אוי ואבוי, כל הזמן יושב, מדבר על אנשים. ראובן ככה, שמעון ככה, ולוי ככה. הוא מכיר את כולם, מהעבודה, מהשכונה, מהבניין, מהקהילה. הוא יודע, נכון? הוא מעביר מאחד השני דברים אמיתיים. זה נקרא בעל לשון הרע. כמו שיש בעל רכב, בעל עסק, בעל פוליסת ביטוח, יש בעל בית, בעל בניין, יש בעל אישה, יש בעל אמונה, למדנו, יש בעל ביטחון, איזה אמונה יש לו, יש בעל לשון הרע. אוי ואבוי, על הפה שלו שגור כל הזמן לשון הרע. זה אין תיקון לעוונות שהוא עשה. אם הוא לא חזר בתשובה שלמה, אם הוא לא חזר בתשובה שלמה, האיש הזה אין לו חלק לעולם הבא.
אוי ואבוי, חמור יותר מעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עליו כתוב בתהילים, דוד המלך קילל אותו, יחרה את השם, כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. מה אתה עושה? איך אתה מדבר? מה אתה עושה? לכן הרב, החפץ חיים כל כך הזדעזע מזה, הוא עושים כאן מה שכתוב במדרש. מה כתוב במדרש? הוא מביא לפני כן שהכסף בשבילי אומר, יש לדקדק. מה ההבדל בין מספר לשון הרע ובין בעל לשון הרע? מה ההבדל? שתיהם מדברים דברים שאסור לדבר, אפילו שזה אמת. אומר הרב שבעל לשון הרע זה מי שמורגל תמיד לספר לשון הרע. הוא יקרא בעל לשון הרע, שיושב ואומר כך וכך עשה פלוני, כלומר שהוא קבוע ומורגל לדבר דברים אלו. אוי ואבוי. מה העונש שלו? הרב מביא, אמרו חז"ל, על 3 עבירות נפרעים מן האדם בעולם הזה ואין לו חלק לעולם הבא, ואלו הן עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים ולשון הרע כנגד כולם. אוי ואבוי. עד כדי כך, כי אלה עבירות פרטיות. הוא עשה, אבל שהוא מדבר לשון הרע זה משפחות, חברים, אנשים, קהילה, יכול לגרום להרוס. אוי ואבוי, אוי ואבוי. לשון הרע כנגד כולם. אומר הרב, כמה צריך אדם שיזהר בדיבור שלו, בפה שלו, מה שמוצאים מפיו, מה שאומר. מוסיף הרב עוד הלכה, אם כפו אותו, הכריחו אותו, לחצו אותו, לא עזבו אותו לרגע אחד, אתה יכול לספר, תראה, אני חבר טוב שלך, אני לא עוזב אותך, אין לך ברירה, תשמע, זה לא יעזור לך שום דבר, אם אתה לא מספר לי, וככה, מנסה ללחוץ אותו, והוא נלחץ, אסור לו שילחץ. שום דבר, הוא חייב להיות תקיף וחזק, ולהגיד לו, אני לא מדבר, תבוש ותיכלם. אמרת לכם עצה טובה, מישהו מנסה ללחוץ עליך נגד ההלכה, נגד התורה, מה העצה? לא לשמוע אותו. לא להקשיב, אל תיתן לו לדבר הרבה, אל תיתן לו צ'אנס. הוא מדבר ומדבר ומדבר, ואתה שומע? תיכנס בתוך דבריו, תפריע לו, תגיד לו, זה לא בדיוק ככה, ואסור לך לשאול כאלה שאלות, ואתה לא בסדר, ותתבייש לך, וזה לא יעזור לך, אני לא אעשה כזו טעות. אל תשמע לו ואל תשמע אותו. כי אם שמעת אותו, והוא מדבר, אתה לאט לאט נלחץ, ואתה כבר לא יכול לעמוד בלחץ. תיזהר, אומר הרב, אין חילוק אם סיפר את זה מעצמו, או אם עמד עליו חברו והפצירו. מה זה הפציר? הפציר זה מילה בארמית, פיתה אותו, לחץ אותו, עד שסיפר לו, מכל מקום אסור, בשום אופן. אפילו זה שסיפר, שלוחץ עליו זה היה אביו או רבו. אבא שלו. לוחץ עליו שיספר, הוא חייב בחוכמה לברוח מהעניין ולא לספר שום דבר. פלא פלאות, מה זה? שהוא חייב בכבודם ובמוראם, ואסור לו לסתור דבריהם, אסור לו לענות להם. מה הוא יעשה עכשיו? הוא באמצע. אסור לו. מאיפה ראיה שאפילו לחצו עליו חזק? שדואג האדומי דיבר לשון הרע ורכילות על אחימלך הכהן. הוא דיבר רכילות. מי לחץ אותו? שאול המלך. יש לחץ יותר גדול ממלך. המלך התעצבן ואמר, לא אכפת לכם ממני, אתם הולכים לטובת דוד המלך, מה אתם עושים? ובאס צעק וכעס. דואג כבר היה בלחץ. אפילו אחי, דואג קיבל עונש, מת לפני חצי ימיו. דוד המלך בתהילים פרק נ"ה, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. ואתה אלוהים תורידם ליבר שחת. כמה אדם חי? 70 שנה. לא יחצו ימיהם. כמה זה חצי? 35 שנה. דואג האדומי והאחיתופל לא הגיעו לגיל 35. למה? והמלך קילל אותם בגלל שדיברו לשון הרע. אבל תשמע, שאול המלך לחץ אותם. מה הם יעשו? ואם הם לא אשמים, למה קיבלו כזה עונש? רואים מכאן שאפילו שהיו בלחץ, היה אסור להם לספר. והאמת היא שדואג האדומי, מה הוא סיפר? הוא סיפר דבר שכפשוטו זה יכול להיות אפילו מצווה לספר אפילו, תכף נראה. אבל במציאות זה היה נגד שאול המלך. יש פה אדם שונא, שיש שונא באמצע, ואתה מספר את זה, מה אתה גורם? שיריב ומחלוקת, אל תספר, שבשקט. אבל המלך לוחץ עליי,
לא שמים לב. אם המלך יגיד לך, תאכל חזיר, תאכל חזיר? לא, אותו דבר. פה זה לא חזיר, פה זה כמה חזירים, שאתה נכשל בכמה וכמה, לווין, ואותו דבר אביו, או רבו, אפילו שהוא חייב בפחד שלהם, והם לא אמרו לו, תגיד לנו, לשון הרע. לא, תראה, אמרו לו, תספר מה קרה אתמול, נגיד, אתמול היה חתן וכלה, או האבא מבקש מהבן שיספר על אח שלו, על אח שלו זה החתן והכלה, מה קרה שמה? הוא יודע שאם הוא יספר, יהיה בתוך הדברים, הוא ישרבב לשון הרע, ואין תועלת, האבא הזה לא יכול לעזור, הוא סתם מתעצבן, יעשה בלגן. אם הוא יכול אצל הרב, או יועץ, מישהו שמבין, יודע לעזור להם, יש טעם לספר. תספר זה, לא, האבא עצבני, לא מבין שום דבר, אתמול, יקשר אליי, אתמול, אחד מעיר מסוימת, שם, הוא אומר לי, היה ריב, הוא בא לפני 5 שנים מפרס, לפני 4 שנים חיתן את ביתו, עם בחור, היה ביניהם ריב, בא הביתה, סחב אותה מהר, לקח אותה לבית שלו. 4 שנים הבחור, 4 שנים עבר, לא מתקשר, לא אכפת לו. אבל מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לו, מה עשית? 4 שנים לקחת את הבת בבית שלך? הפרעת בין בעל ואישה, שאלת חכם? לא שאלתי, עשיתי טעות. מה עשית? כשהורים מתערבים, זה רק הורס. אבל זה אבא רוצה לדעת. מה, אבא ידע ויעשה ריב? מה אבא ידע? צריכים לספר כשיש תועלת. תיקון לבעיה. כשיש יותר ריב, ואפילו אם פעם יעשו שולם, אבא יזכור את זה לכל החיים. מה הם אמרו? מה הם עשו? הוא תמיד יזכור את זה. אז מה עשית? למה לספר? אסור לספר כזה דבר. והוא יודע שבתוך הסיפור יוכרח לעבוד לידי לשון הרע, או אפילו להאבק לשון הרע. האבק לשון הרע, זה לא ממש לשון הרע חמור. האבק לשון הרע זה מדרבנן, זה קל יותר, אבל זה גורם, האבק לשון הרע גורם גנאי בעקיפין על מי שהוא, או על מי שהיא, אסור לספר. אומר הרב, למה זה דומה? לאבא שיגיד לבן שלו בשבת, תדליק לי חשמל, תעשה לי איזה משהו בשבת שאסור לעשות, אפילו שאבא מבקש, אסור לעשות את זה. כתוב, איש אמו ואביו תיראו, ואת שפטותי תשמורו. מהפסוק הזה, רבותינו לומדים, שאם אבא או אמא מצווים משהו, אתה חייב לעשות, בתנאי שלא יגידו נגד התורה, שלא יגידו נגד השבת. אם אמרו לו, בשבת תעשה להם חילול שבת, זה מצד אחד כיבוד הורים, מצד שני, זה לא כיבוד השם. מה, איך אפשר? אסור לך לעשות את זה. מה על כיבוד הורים? כבוד שמיים וכבוד ההורים, כבוד ההורים נדחה מפני כבוד שמיים. אז אומר רבנו הרב חפץ חיים, מה ההבדל אם האבא הזה רוצה לעשות נגד שבת, להחטיא את הבן שלו, או שהאבא הזה רוצה להחטיא את הבן שלו באיסור לשון הרע? מה ההבדל? לשון הרע חמור יותר בתוצאות, באיסורים, בלווין, אל תספר. בחוכמה תברח, תשתמט, תעביר נושא, תעשה משהו בתמימות שלא ראית, שאתה לא יודע, תעשה איזה משהו. השם יהיה בעזרך שתצליח לעמוד בזה. וואי. למה? אסור לספר לשון הרע. מוסיף הרב עוד נקודה קשה מאוד. זה נקודה עד כמה לשון הרע חמור. הוא עובד באיזה מפעל, יש לו תפקיד בכיר במפעל, אבל יש בעיר הזאת עוד מפעל כזה, ובעל המפעל מסכן, הוא לא בעל אמונה, הוא מסכן, הוא לא יודע שהפרנסה הכל מהשמיים, הכל מבורא עולם. בעל המפעל לוחץ על הפועל הבכיר הזה, שיוציא שם רע או יספר לשון הרע על המפעל השני. אם מישהו אחר יספר, זה לא הולך. זה שעובד במפעל, מבין בעסקים האלה, מבין בסחורה הזאת, מבין במצב הכללי של אותו עסק. אם הוא יגיד איזה משהו, ישמעו לו, הוא אומר, תשמע, אני אומר לך איזה משהו, אנשים יקשרו אליך, או באיזו הופעה מסוימת, אתה תגיד שהמפעל השני, הסחורה שלו מקולקלת. הוא לא מבין בעסקים האלה, הוא מוכר סחורה פגומה, הוא יקרן, כאלה דברים. וזה לא נכון. אומר הרב, אסור לו להוציא שם רע, או לדבר לשון הרע על המפעל השני. למה? כי התורה לא התירה. ואם הוא אומר לו, אם אתה לא מדבר, אני מפתח אותך מהעבודה. זה ניסיון קשה. ניסיון קשה. מה הוא יושב בבית שלו בלי אוכל?
כלי פרנסה למשפחה, אומר הרב, ואם הבעל הבית אומר לו, מביא לו סנדוויץ' עם בשר לא כשר, אם אתה לא אוכל את זה, אתה מפודר מהעבודה. רבנו החפץ חיים ממשיל את זה כל פעם לאיסורי אכילה, שכל אחד מבין, כל אחד קולט, כל אחד יודע כמה שזה חמור, אז גם אסור לך לספר. אבל הוא יפודר, אז הוא יפודר. בורא עולם הוא שר העבודה והכלכלה, השתבח שמו לעם, כן, הוא השר הגדול למעלה, משפיע גימדי הארץ, מגבה שפלים על מרום, הוא סוגר עסקים, הוא פותח עסקים, הוא מוריש, הוא מעשיר, משפיל, אף מרומם, צריך להאמין לזה באמונה שלמה, ולא להוציא הגה מפיו. משמע מרבנו החפץ חיים, שרק אסור לספר. אבל אם הוא לא מספר, הוא רק שומע. מה פירוש? יש מפעל. במפעל הזה מדברים לשון הרע, הוא חייב לעבוד שם, הוא עובד, מה הוא יעשה? הוא לא מדבר מילה, אבל הוא שומע מפה ומשם, איזה לשון הרע, איזה דיבורים. אומר החפץ חיים, לקמן, בעזרת השם נלמד, מי ששומע לשון הרע, הוא גם עובר על איסור תורה, שומע ומספר אותו דבר, למה קיבלת? וגם נכשלת, אתה מספר בלפני עיוור. כל זה אם אתה שומע, אתה מקבל, מנענע בראש, משתף פעולה, מתעניין איך זה היה, כן, מה אתה אומר? מה קרה בסוף? מה עוד הוא עשה? זה, יש לך עבירה. אבל אם השומע לא משתף פעולה, ובליבו לא מאמין לו, אבל הוא לא יכול לברוח. הוא נמצא איתו בתוך מכונית, המכונית נוסעת. הם 2-3 מדברים, והוא נמצא באוטו, איפה הוא יברח? או בעבודה, באיזה מפעל, הוא יושב עובד, וזה צורך מפה, הוא צורך משם, והוא אומר להם, כולכם טועים, אני לא מאמין לאף אחד מכם. אומר רבנו החפץ חיים, שאדם לא מאמין ולא מקבל, אין לו ברירה, הוא חייב לשבת שם, איפה הוא יברח? הוא עובד. אין לו עברה בכלל, הוא יכול להישאר. אתה אסור לו להישאר, החפץ חיים דקדק בלשונו. הנה, איך? הלשון? אפילו אם רואה שאם לא יספר לעולם בגנותו של פלוני, לא יספר כתוב, הוא צריך לספר. על ידי זה יחזיקו אותו לשוטה ופטי, ועל ידי זה יסלקו ממשמרתו, ולא יהיה לו במה לפרנס את בן ביתו, אף על פי כן אסור. משמע, אם הוא לא מספר, הוא רק יושב בשקט, כי אין לו ברירה. עד שהשם יציל אותו, אולי ישיג לו עבודה אחרת, אולי הם יבינו לאט שהם עושים טעות, וכזה אופן, הוא יכול להישאר במשמרת שלו. וזה מסיים רבנו החפץ חיים, ומזה נוכל לידע, זה סעיף זין, שכל שכן, אם נוגע לו בכבוד בעלמא, לא יפתחו אותו בכלל, סתם יגידו לו, אתה תמים, אתה לא בסדר, אתה לא פייר, אתה לא מהחבר'ה, אתה ככה, זה סתם כפרת עוונות, הוא צריך לשמוח, אומר רבנו הרב, הוא אומר, ככל שיושב בין חבורת אנשים, זה לא עבודה ולא כלום, אין לו עצה להישמט מהם, והם מדברים דברים אסורים על פי הדין, וכשיושב ודומם ולא יסייע איתם בסיפורם כלל, יחשב ביניהם כמשתגע, שהוא זה משוגע זה, הוא לא מדבר, הוא לא צוחק על אנשים, בוודאי שאסור, ועל זה נאמר במשנה, מוטב לאדם שיהיה שותה כל ימי חייו, ולא יהיה רשע שעה אחת לפני השם יתברך, ויזהר את עצמו בכל כוחותיו, לעמוד על נפשו, ויהיה נכון ליבו ובטוח, כי שכרו עבור זה בית השם יתברך עד אין קץ. למה? הוא לא דיבר, הוא לא יקשיב, ושעל זה אמרו חז"ל, כי פעם אחת בצער שווה יותר מ100 פעמים שלא בצער. אדם עשה מצווה, היה לו קשה מאוד. הוא מקבל שכר פי 100. מאוד מוסיף הרב, ועל זה היית במדרש, מביא את זה באיגרת הגר"א, הגאון מווילנה. כל רגע ורגע שהאדם חוסם את פיו, זוכה לאור הגנוז שאין כל בריה יכולה לשער. מי שיסתכל באיגרת הגר"א, הוא מוסיף עוד שורה. ובזה יכופר לו כל אבון, ברגע חודש אלול, ראש השנה, רוצים ישועות, רוצים הצלחות, רוצים כפרת אבונות. ברגע שאדם חוסם את פיו, מה כתוב פה? זוכה לאור הגנוז שלא כל מלאך, וכל בריה יכולים לשער, והוא מוסיף הגר"א, ובזה יכופר לו כל אבון וניצול משאול תחתית. מי לא רוצה להגיע לסגולות האלה, לקמיה של דוד המלך? מי האיש החפץ חיים? לראות אותו. איזה הבטחות. מכל זה אנחנו לומדים כמה צריכים להיזהר, כמה צריכים לשים לב. החפץ חיים אומר, יש כאלה אומרים, תראה,
כתוב בגמרא מסכת כתובות בדף י"ז, לעולם תהא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. אדוני, מה, אתה לא יכול להיות משונה מכולם, תשמע, זה לא הולך היום, זה לא ככה. צריך שתהיה כמו כולם, מדבר, צוחק, אוכל, שותה, עובד, נהנה. מה, אתה תהיה משונה מכולם? אומר הרב, מי שעושה נגד התורה, נגד רצון השם, אתה תהיה מעורב איתו? המסילת ישרים מוסיף עוד מילה. במה דברים אמורים? איזו מילה חריפה. בבני האדם שעושים מעשה בני אדם, ולא בבני האדם שעושים מעשה בהמה. חריף, חריף מאוד. זה לא נקרא בני אדם. מעורבת בבריות. זה נקרא בריות, זה בריות. בריות זה עולם התורה, עולם המצוות, עולם של המעשים טובים. זה נקרא בריות. שם תשמע, שם תשים לב. אבל לא אנשים כאלה. עוד הרב אומר שאיסור לשון הרע, אין הבדל אם הוא מספר בפיו ממש, או שהוא כותב עליו דבר זה במכתבו. הוא כותב מכתב. המכתב, תדעו לכם, לפעמים אדם דיבר איזה משהו, אם לא הקליטו אותו, התיקון שלו יותר קל. מכתב שהוא כתב, אוי ואבוי, אפשר לפרסם את זה. שאדם עצבני, מעולם אל תכתוב מכתב, תירגע אחר כך. לא שאתה עצבני, אתה לא שונא מה אתה כותב, מילים לא יפות, או איזה כללה, חס ושלום, או איזה לשון של גנאי. תראה, לא שמתי לב, הייתי עצבני, תראה, זה נשאר. במכתב לא רואים שהיית עצבני, במכתב רואים מה כתבת. תראה, אתה ככה כותב, זה יפה, לא מתאים לך. כשאדם עצבני אסור לו לכתוב. כשאדם אין לו זמן, לא לכתוב. לפעמים אין לו זמן, הוא לוקח נייר פשוט, כותב כתב חרטומי מצרים, לא ככה, תכתוב בערב, בישוב הדעת, כך נייר יפה, עם מעטפה, תאריך, בסתא דשמיא, לכבוד, מר, פלוני, אלמוני, שלום וברכה, רציתי להעיר על מה שאמרת, בצורה יפה. אדם הזה לא שם לב, שלף את פיו, שלף את העט, וכתב דברים קשים, וזה כתב בתוך הדברים לשון הרע. וואי. אם כתב את זה במכתב, ואין הבדל בין אם זה בפיו או כותב עליו במכתבו, וגם אין הבדל אם הוא מספר לשון הרע בפירוש, או לשון הרע בדרך רמז. כל זה החפץ צריך מביא הוכחות. יש מחלוקת אם אדם נשבע על ידי כתיבה. הוא כתב, אני נשבע לך. מחלוקת עם כתיבה כדיבור או לא, או לגבי ספירת העומר. אדם שלא בירך עדיין, אסור לספור ספירת העומר. אם הוא יגיד היום 5 ימים לעומר, הוא כבר לא יכול לספור. אבל הוא רק כתב, היום במכתב, היום 5 ימים לעומר. יש מחלוקת אם הוא יכול לברך. כתיבה כדיבור, יש אומרים. פה במקרה שלנו החפץ חיים אומר, לכולי עלמא, כתיבה זה כמו דיבור. אין מחלוקת. מאיפה ראיה? מהגמרא במסכת סנהדרין. אם היה דין ודברים בין תובע ונתבע, ויש 3 דיינים, הולכים אחרי הרוב. 2 אמרו חייב, 1 אמר זכאי. אז כותבים פסק הלכה. אז אסור לכתוב לשון שידעו מי אמר חייב. זה נקרא רכילות. אומרים, נפסק להלכה שהוא חייב, או על פי רוב קולות. לא כותבים מי. אסור לשבוע אחרי להגיד, שמע, אני הבנתי שאתה זכאי, מה אני אעשה? היינו 3, הם רוב, אני הייתי לבד. זה נקרא רכילות. אז גם אסור לכתוב את זה על פתק. מה רואים מכאן? שלכתוב מה שנקרא רכילות או לשון הרע, גם כן אסור. אומרים, פסק הלכה, לא נייצא, חייב. יש אומרים, על פי רוב דעות, לא אומרים מי. אין להגיד מי. הוא יוצא החוצה, גם אותו אחד שאמר לו, זכאי, הוא צריך להגיד לו, חביבי, להלכה נפסק שאתה חייב. אל תראה לו שאתה מותק. לא, זה נקרא רכילות. רואים שגם בכתיבה יש איסור לשון הרע. עוד הרב אומר, אז לכן, אדם שכותב מכתב, לפני שאתה שולח אותו, תראה את זה לאשתך, או לחבר שלך הטוב, תגיד לו, תגידי, אין בזה לשון הרע? או תבדוק, זה לא לשון הרע מה שאני כותב. לפני מכתב, תבדוק אותו בלשון הרע, כמו מברק, אתה שולח מברק, הוא שוקל כל מילה, מה הוא כותב, רק מה שצריך, כל מילה, עולה כסף. אז גם במכתב, יכול לכתוב דף ארוך, תזכול שלא יהיה בזה לשון הרע, כי זה נשאר לעולמים, וגם אם זה לא נשאר לעולמים, כתבת לשון הרע, יש לך עבירה בכתב, כמו בדיבור. יש בגמרא כתוב, שהיו שואלים את החתן ואת הכלה בבוקר אחרי החתונה, הם באים להתפלל, לא אומרים וידוי,
מה קרה? חתן וקלה. מזל טוב, מזל טוב. באים לחתן, מוצא או מצא? מה זה מוצא או מצא? יש פסוק אחד, מצא אישה, מצא טוב. פסוק שני, מוצא אני מר ממוות את האישה, כאשר ירחם. אז כאילו, נו, איך אשתך? אישה טובה או לא? היא בסדר? עכשיו, מה הוא יגיד עכשיו? אתה רוצה שהוא יספר לך איך אשתו? א', מה עם צניעות? ב', מה עם לשון הרע? כתוב שבארץ ישראל היו שואלים, וואי, מוצא או מצא? אז החפץ חיים מעריך פה, הוא אומר, כנראה שאישה רעה, כל העולם מכירים אותה כבר, הוא אומר. זה לא לשון הרע. עוד דבר רוצה לומר שלפעמים בן אדם, הוא אומר פה, תירוץ שהרבה דנים בתירוץ הזה. אם אדם לא מכוון לגנות, אין כוונה לגנות, הוא רק רוצה להסביר פסוקים. מה זה להסביר פסוקים? למסבר, יש גמרא במסכת יבמות, רבי חייא אמר פסוק, מוצא אני מר ממוות את האישה. הוא אומר, יש אישה רעה. הבן שלו אמר לו, אבא, מי זו אישה רעה? אמר לו, אמא שלך. כן, היא הייתה, איזה בעיה בבישולים, באוכל. מה? מותר לספר לשון הרע? מה זה? הוא לא התכוון לגנות אותה, הוא התכוון ללמד אותו להגדיר את הפסוק. מה זה אישה רעה? זה מאוד עדין, מאוד מורכב, זה לא מתאים לכל אחד. זוכרים מה שמעתי בשיעור הראשון או השני? ספק דאורייתא לחומרה, ספק דרבנן לכולה, ספק צניעות לחומרה, ספק לשון הרע לחומרה. אתה לא יכול לדעת מה אמרת, אתה לא בקיא איך להסביר פסוקים, תירגע ותיזהר. אף פעם אל תסביר פסוקים או מדרשי חז"ל או איזה סיפור ותצביע על מישהו מסוים. תיזהר. כשאתה מצביע על מישהו מסוים, שינוי קטן הופך את הכל מקצה לקצה. לכן אני בגלל שעכשיו אנחנו מדברים על הלכות שמירת הלשון, אני לא אומר אפילו איזה עיר. אני מבין איזה מעשה, עיר מסוימת, אל תגיד קרוב לחולון, יש כאלה יכולים לחשוב, כל מיני מחשבות, מי יודע מאיפה זה. לא, שום דבר, לא לחשוב. למה? ספק לשון הרע לחומרה. אל תצמיד סיפורים שכתוב במאמרי חז"ל הקדושים או פסוקים על מקרה מסוים של השכנה הזאת או השכן הזה, הפועל הזה, הבעל הבית הזה, הבעל העסק ההוא. לא מתאים, לא כדאי לך, תיזהר. הוא אומר, בין אם מספר לשון הרע בלשון רמז. הוא אומר עליו איזו מילה והוא קצת צוחק או משתעל או קורץ בעין. הוא אומר, הבן אדם הזה מאוד זריז בעבודה. הכוונה שלו בדיוק הפוך. גם בלשון רמז, בכל אופן זה נקרא לשון הרע ברמז, לשון הרע בלשון בצורה של לעג, או לשון הרע אפילו על המכתב. נגיד, חבר שלו כתב מכתב, הוא מראה את המכתב שלו על אנשים. תראה איך הוא כותב. הוא לא אמר כלום. הוא מראה את המכתב שלו, החבר הזה רואה, מלא שגיאות כתיב. הוא לא יודע לכתוב. במקום עין הוא כותב A. במקום תף הוא כותב בתת. יש נפטר. יש נפטר. נפטר בתת, פלוני נפטר. נפטר בתף, זה הבעיה נפטרה. אז הוא מחליף, וואי, הוא צוחק. לא אמרתי לו כלום, מה אמרתי לו? מה, אסור לי לתת מכתב של חבר לקרוא? אסור לך לתת, אסור, כן. אם על ידי המכתב, אתה גורם לחבר שהכבוד שלו ירד, אסור לך לתת מכתב שלו, אז הוא לא יודע טוב, הוא לא יודע לדקדק בכתיבה. אז מה, אתה הולך מספר עליו, מראה את הכתב שלו שהוא יתגנה בעיניהם? אסור לך. יש אומרים, אפילו ספר, מישהו כתב ספר, יש בספר זה סימן אחד, שהוא כתב איזה מאמר מסוים, ואפשר לשבח את המאמר הזה, אפשר גם לצחוק, או להראות, זה לא מאמר כל כך תורני, או עיוני, זה מאמר מאוד פשוט, אם אתה מכוון. זאת אומרת, לפעמים, תראה, יש לך ספר כזה וכזה, תפתח בדף מהם, תפתח בדף מהם, תראה מה כתוב שם, תגיד לי, מה הבנת? אם הוא אומר זה בצורה של צחוק ולעג, זה אסור. אתה פגע באנשים, אתה משפיל כבוד של בן אדם, מה אתה עושה? לא, אבל תשמע, הוא כתב את זה בספר, נכון?
הוא מראה את זה לכל העולם. ספר שכותבים, כל העולם קוראים את זה ורואים, נכון, ותצחק, תראה, אתה כבר נותן לו, משדר לו דברים שליליים על אותו מאמר, על אותו דף. מה אתה עושה? זה דומה למכתב, אסור לך לעשות את זה. אבל הוא בעצמו כתב את הספר הזה, ספר ניתן לקריאה לכל העולם. נכון שזה לא כמו מכתב, מכתב זה חמור יותר, כי מכתב זה אישי אליך, איך תראה את זה לאחרים? זה בוודאי שאסור. אבל ספר שהוא כתב, ויש מאמר בספר, כל אחד קורא, אבל שאתה באופן מיוחד, משדר לו כזה הקדמה, תפתח את הספר ההוא, בדף מהם, תפתח, תראה מה כתוב, בצורה של לעג, אתה כבר מכין אותו, שבספר הזה, אותו דף לא כל כך מתאים, לא חשוב, לא מסובך, נכשלת בגנאי על חבר, זה אסור. עוד הלכה אחת, ואנחנו מסיימים את פרק א' של לשון הרע, ונמשיך בהלכות רכילות. מה הרב אומר? אתה לפעמים בתוך הלשון הרע הוא מגנה גם את עצמו. כשאני הייתי צעיר, אני וחבר שלי פלוני לא התנהגנו טוב, עשינו כך וכך. לפני שנה אני וחבר שלי עשינו צרות לבעל הבית. לפני שנה אני וחבר שלי גנבנו מהפרדס פה. הוא גם מכניס את עצמו בתוך התמונה. אין שום יותר. על עצמך תגיד מה שאתה רוצה. אכפת לנו. על אחרים, מי יתראה לך? אדם שאומר על עצמו. באמת, מפה רוצים להביא הוכחה שמותר לאדם לספר לשון הרע על עצמו. מאיפה ראה מישעיה הנביא? זה קראנו השבת בהפטרה. ישעיה הנביא, כתוב, הוא ראה וירא את השם. מה אוי לי, אוי ואבוי לי, כי ישתמע אנוכי, ובתוך ותמי שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך השם צבאות ראו עיניי. איך שאומר על עם ישראל, עם תמי שפתיים, ירד מלאך מהשמיים, לקח אש, רצפה זה גחלת, זה כזה חם, שהמלאך לא יכל לגוע בזה, המלאך במלקחיים, לגח בעל המזבח, שם על הפה שלו, הנה נגע זה על פיך, שרף את הפה של ישעיה הנביא. תשתוק! אתה מדבר דלתוריה על בניי? לשון הרע? אבל זה היה לפני חורבן בית המקדש, עם ישראל היו בבעיה רצינית. שקט, אל תדבר על הבנים שלי. וואי. השם אמר לו, על עצמך אתה יכול להגיד. תגיד, אתה איש תמת, תגיד על עצמך מה אתה רוצה. על אחרים אסור לך להגיד. אומרים שפעם אחת היה סיפור עם החפץ חיים, הלך בדרך, בא אצלו איש אחד, אמר לו, תגיד לי, אתה שמעת על הצדיק והחסיד והקדוש, רבנו החפץ חיים, שמעת עליו? הוא לא הכיר אותו, הוא לא יודע שזה הצדיק הזה, החפץ חיים לא היה גבוה, זקן, צדיק, צנוע בעניו, אין מילים. החפץ חיים אומר לו, תשמע, החפץ חיים לא כזה צדיק כמו שאתה חושב. הוא לא צדיק. הוא לא, תשמע, יש לך, חצוף, אתה זקן, אתה יודע מה זה, צדיקים. אני מכות עכשיו, חצוף שכמו, אתה חייב נידוי, אתה מדבר על קדוש ישראל. מי זה היה? זה היה רבנו החפץ חיים. ככה אומרים שהיה כזה סיפור. והוא אומר לו, מה? החפץ חיים אמר, מפה אני למדתי, שגם על עצמך אסור לדבר לשון הרע. מה ההסבר? האמת היא, אדם על עצמו יכול לדבר, איך כתוב בתהילים, כי פשעי אני אדע, וחטאתי נגדי תמיד. אם החפץ חיים יושב פה, והחפץ חיים אומר, מה אני, מה חיי, פה הציבור כולם מכירים אותו, הוא יכול להגיד את זה, אבל כשאתה הולך ברחוב, אף אחד לא מכיר אותך, או אתה הולך לאיזו עיר אחרת, פעמים אצלך, מאיפה אתה, מאיזה עיר אתה? אני מירדין. מירדין! שמעת על רבנו החפץ חיים הקדוש? הוא אומר, שמעתי, מה אתה עושה ממנו סיפור, מה? סתם זקן, מה יש? אז מה אתה גורם עכשיו? אתה מכשיל את האנשים בלשון הרע. הם לא יודעים שזה אתה. הם לא יודעים. הם מתחילים להגיד, הוא לא רציני, הוא לא רציני. איך אתה מרשה להם לשמוע לשון הרע? אתה מכשיל אותם באיסור לפני עיוור. זה אסור לך לעשות את זה. זה הכוונה של רבנו החפץ חיים. אתה אומר גנאי על עצמו, במקום שלא מכירים אותו. מה אנשים חושבים? הוא כבר דיבר על החפץ חיים האמיתי, ככה הם חושבים. כן? ומתחילים להיקשר באיסור. לשון הרע, מה עשית? ענווה, אבל לא בכזו צורה, לא.
במקום שכולם מכירים אותו, אז הוא אומר לעצמו, מה אנחנו, מה חיינו, הכל בורא עולם, משתבח שמו לעד. זה ענווה, יפה מאוד. לכן הרב אומר שאסור לאדם לספר לשון הרע, גם על עצמו, אם זה גורם שאנשים מתחילים להיבהל מההתנהגות שלו ולהציק לו, או לחשוב שבאמת, תראה, חפץ חיים, לא רציני, מה עשית? אבל האמת היא, גם אדם על עצמו, שמותר לו להשפיל את עצמו, אם זה עבירות שאף אחד לא יודע, אסור לו לספר. אדם עשה פעם עבירות, חזר בתשובה שלמה, מה אתה מספר את זה לאנשים? אני פעם הייתי ככה וככה וככה. חוצפה לספר עבירות שעשית. אתה לא כתוב, אתה צריך שיהיה, כתוב, אשרי נשוי פשע, כסוי חטאה. תכסה. מה זה? מכסה ושב לא יצליח, זה לפני השם. לפני השם תתוודה. תגיד כל מה שעשית, השם יודע מה עשית. תתוודה, ריבונו של עולם. אני עפר ואפר, רימה ותולעה. נכשלתי פעם בשמירת שבת, בטהרה, בקדושה, בכל מיני עבירות. השם תרחם עליי. כל מה שבח עליי זה הכל כפרת עוונות. אני מקבל את זה באהבה. זה לפני השם, זה יפה מאוד. הוא נכשלתי באיסור, לשון הרע. אבל לספר לאנשים מה שפעם הוא נכשל בעבירות, זה חוצפה, אסור לספר את זה. זה כסוי חטא, כסוי. אוי, כן. האמת היא, בעזרת השם נלמד, אסור לך להגיד, יש איזה בחור אחד, איזה בחור, הוא נראה דתי מבטן ומלידה. שואו. אתה אומר עליו, אל תראה אותו ככה, הוא בעל תשובה. בעל תשובה? יש כאלה שמתלהבים, מעלים עוד יותר טוב, אסורה, תראה מה זה. ככה חזר בתשובה? יש כאלה שלצערנו חושבים שזה לא מעלה כל כך, אז אל תגיד את זה. על עצמך אתה יכול להגיד, שמע, אני ברוך השם בעל תשובה. אתה יכול להגיד, אל תספר עבירות שעשית. אני בעל תשובה ברוך השם, זכיתי להגיד את האמת, אני בחברה טובה, שומר תורה ומצוות, פעם הכשלתי בחוסר ידיעה, לצערי, ברוך השם אני מתקדם, לאט לאט, כדי לך לבוא לשמוע, זה אתה יכול להגיד. אבל להגיד, פלוני בעל תשובה, אתה יודע? אסור לך להגיד את זה. זה, במצב מסוים, זה כמו לשון הרע. למה זה כמו לשון הרע? פשוט אתה גורם לאנשים שהתייחסו אליו בצורה פחות מכובדת. שקט. יש פרק מיוחד שהחפץ חיים אומר, מי שפעם נכשל בעבירה, וברוך השם הוא כעת בשלבי עלייה, אסור לספר שום דבר מהעבר שלו. צריך בזה מאוד להיזהר. וכל שכן, ואפילו הוא בעצמו, שמותר לו לספר על עצמו, אני בעל תשובה, אם הוא רוצה, כדי לקדם מישהו, אבל פרטים של עבירות צריך להימנע, לא לספר. כן. נראה כמה פרטים בהלכות רכילות. תשימו לב עכשיו שרכילות משלים את הפרטים של הלכות לשון הרע. רכילות פרק א', ממש אותם יסודות. המרגל בחברו עובר בלא תעשה. מה זה מרגל? כמו מרגל, הוא הולך מבית לבית, מגלה סודות כמו מרגל של השב"כ גילו היום 5 מחבלים, ופיצצו אותם, באמת הוא, כן יעבדו כל אויביך השם. אבל אתה הולך לספר את זה, להבדיל, אתה מרגל, רואה מה קורה אצל חברים, מעביר את זה הלאה, אתה עובר באיסור רכילות. ולפעמים זה לא רק בדברים רעים, דברים מגונים, כמה דברים סודיים שאדם לא רוצה שידעו, למשל, פלונית מעוברת. אסור לך לספר את זה. אשתך יודעת כי חברה שלה, או אני לא יודע מה, אסור לה לספר לבעלה. אתה יודע שפלונית עוד פעם מעוברת? מה את אומרת? לא ידעתי. זה גם בעיה של צניעות, לא יפה, וגם בעיה של רכילות. או האישה הלכה למקווה, חוזרת הביתה, השם יצילנו, מספרת לבעלה את מי היא ראתה במקווה. זה תועבה, וזה רכילות, וזה עבירות חמורות, אירועי עבירה. עוד עם בעלה טיפש, שבעלה אומר, את מי ראית שם? אוי ואבוי. כל אלה מחנה של יצר הרע, דתן באווירם. השם יצילנו. זה מרגל. מה זה מרגל? מגלה כל מיני סודות שהם בקדושה, אסור שאף אחד ידע, היא ובעלה ובורא עולם משתבח שמו לעד. חושב לספר כזה דבר?
אם היא פגשה חברה בטהרה, במקווה, צריך להגיד לה, אל תספרי, אני גם לא מספרת, חס ושלום, זה נקרא רכילות. או אדם נוסע לחוץ לארץ, הוא אומר לחזן, תעשה לי משברך, שאני אסע לשלום, אני נוסע לשבוע לאיזה עסקה רצינית, אל תגיד בקול רם במשברך, שנוסע לחוץ לארץ, אל תגיד שאנשים לא ישמעו, אני לא רוצה שידעו. השכן כנראה ראה באחד בלילה, מזוודות, יצא מהבית, הוא נסיעה טובה, הוא שמע, הוא רואה שאם השכן לא אמר לו, הוא לא רוצה שידעו, הוא בא בבוקר בתפילה, אתה יודע? הוא נסע בך בלילה לחוץ לארץ, ראיתי אותו מהבניין, הסתכלתי בחלון, אתה נכשלת עכשיו, זה גם נקרא רכילות. הוא אומר אפילו, איך הוא מסביר את זה, אוי ואבוי, ועוון גדול הוא, וגורם להרוג נפשות רבות מישראל, לכך נשמח לו, לא תלך, רכיל, בעמך, וסמיך לא תעמוד על דם רעך, אתה בסוף תשפוך דם מהסיפור הזה. צא ולמד מה אירע מרכילותו של דואג האדומי. הנה, שמה אפילו עשו מעשה טוב. שאול ודוד היה ביניהם מתח מסוים, ושאול המלך היה עצבני, וצעק, ואתם לא עוזרים לי נגד דוד, פתאום דואג, הוציא מהפה שלו משפט אחד, אחימלך הכהן הביא לו לחם לאכול, וגם הביא לו את החרב של גוליית. הוא אומר זה בצורה, כאילו דוד המלך בא בשביל החרב. אם הוא אומר, תראה, הוא היה רעב, היה לו לחם לאכול, אז הביא לו לחם לאכול, וגם בדרך אגב הביא לו את החרב, אז גם שאול לא היה כועס. מה הוא אמר? הוא אמר הפוך, הוא הביא לו את החרב, כאילו הוא בא בשביל החרב, בשביל מלחמה, וגם הביא לו אוכל. אז שאול המלך התעצבן, הרג את נוב עיר הכהנים, 85 כהנים נושאי אפוד בת, אוי ואבוי. בגלל זה לגבעונים לא היה פרנסה, כי הם היו שואבים מים לכהנים. הגבעונים נשארו בלי אוכל, שרשרת של אירועים. אוי ואבוי, בגלל זה דוד המלך תלה מהמשפחה של שאול המלך, כל החורף מהמשפחה שלו כמה מזרעו, שכולם יגידו, אלה ציירו את הגבעונים, תראה איזה עונש מגיע להם. אוי ואבוי, כי היה רעב, היה צרות. בגלל שאול, ודואג האדומי, אין לו חלק לעולם הבא. אם היית שואלת, אחימלך הכהן, אחימלך, אז הבאת אוכל לדוד? כן, בוודאי שהבאתי לו אוכל, כן, עשיתי מצווה. הוא חתן של שאול המלך, מה זאת אומרת? אני לא אתן לו, ואת החרב אני לא אתן לו? הוא עושה מעשה טוב. כי פשוט זה מעשה מצוין, מעשה חסד. אבל בגלל שיש מתח בין שאול ודוד, המתח מגלה שזה מעשה לא טוב. מה עשית? ואם אתה הולך, דואג הולך ומפרסם את זה, מה הוא גורם? ששאול המלך יתעצבן, שהוא כועס, מה הוא עושה? הנה, זה כמה דם נשפך. לא תעמוד על דם רעך, כתוצאה שדואג סיפר לכאורה מעשה טוב שעשה אחימלך הכהן. זהו רכיל, זה שטוען דברים מזה לזה, כך אמר פלוני עליך, כמו שלמדנו, כך עשה לך פלוני, וכך וגם שמעתי שעשה לך, או רוצה לעשות לך, לשון הרע, שאתה פה הפוגע. אתה ראובן אומר לשמעון, לשון הרע על לוי. רכילות, ראובן אומר לשמעון, מה לוי אמר עליך, או מה לוי אמר על יהודה, וכן מסכסך בין משפחות. הוא לא מייצר את הלשון הרע, הוא מגלה. הולך רכיל, מגלה סודות, מגלה מי דיבר לשון הרע אחד על השני. אוי ואבוי. אבל בי שאותו דבר אין בו גנות לפי דברי השואל. אם היו שואלים אותו, לא היה מכחיש. כן, אני עשיתי את זה, נכון? דוגמה הכי פשוטה. ראובן ושמעון, יש ביניהם ריב עולמי. לוי, חבר של שתיהם. והם ביניהם, כל אחד רוצה לפתוח עסק, יש ביניהם ריב, מכאן עד להודעה חדשה. כתוב, בא ראובן, ויש לוי, חבר של שתיהם, לוי עשיר, בעל חסד, בעל מצוות. בא אצל ראובן, תביא לי הלוואה לעסק, כמה אתה רוצה? קח צ'ק. הוא עושה מצווה או עבירה? מצווה. יהודה שמע את זה, בא אצל שמעון, שמעת? לוי הביא הלוואה לראובן. מה? הוא נגדי? לוי עשה מצווה, בגלל שראובן ושמעון מסוכסכים, זה נהפך להיות ריב, קנאה, שנאה. מה זה? אסור לספר. למה סיפרת שלוי הביא לו הלוואה? יהודה זה לא בסדר. יהודה, מה קרה לך יהודה? אוי ואבוי.
או יש חתונה. חתונה, שתי שכנים יש ביניהם ריב, ואחד השכנים עושה חתונה. נו, השכן השלישי רוצה לבוא לחתונה, לשמח אותו, לא נעים. השכן שיש לו ריב איתו מתעצבן, מה אתה הולך לחתונה? אני בריב איתו. תגיד לי, אתה בריב עם השכן, כל המדינה צריכה להיות מושבתת? מה קרה לך? אנשים לא מבינים את זה. ובא מישהו אחר, אתה יודע שפלוני היה בחתונה? מה? הוא היה בחתונה, טוב, אני אראה לו מה זה כבר, זה נקרא רכילות. הוא הולך לחתונה, הוא עשה מצווה, שימח חתן וכלה, הביא להם מתנה, שרף לילה שלם לכבודם. כשאתה בא מספר את זה לשונא, תראה מה אתה גורם, אוי ואבוי. אוי. ואפילו שאדם ברכילות לא מכוון לשנוא אותו, הוא סתם מספר את זה בתור סיפור כזה, אז גם כן אסור. למשל, רובן אמר לשמעון, שמעת מה לוי אמר עליך? ושמעון כאב לו, למה לוי ככה אמר עליי? שמעון פוגש את לוי, תגיד לי, למה ככה אמרת עליי? מה יש בזה? גם יהודה אמר את זה עליך ככה. הוא התכוון להגיד שזה לא נורא. אבל שמעון עוד יותר כאב לו, גם יהודה! לא מסתכלים אם לך זה נראה דבר שזה לא נורא. ההוא כואב לו, ההוא נפגע, ההוא לא רוצה, תסתום את הפה. את ראש בן אדם לא רוצה שהחברה ידעו. טוב, לא רק אני אמרתי, גם הוא אמר, אתה עוד יותר עושה, מלהיב את האש והמדורה, מה אתה עושה? לכן הרב אומר שצריכים להיזהר בזה מאוד מאוד. לפעמים זה ברכילות, זה יכול להיות גם בלשון הרע. ברכילות, השומע, זה שמעון זה השומע, כן? שמעון כואב לו, לוי דיבר עליו, כואב לו. שגם יהודה דיבר עליו, גם כואב לו. אם זה לא היה ברכילות, זה היה בלשון הרע. למשל, ראובן מספר לשמעון על לוי לא פה. שמעון, זה לא עליו. ראובן מספר, שמעון שומע על לוי, וזה לא ממש גנאי, זה לא גנאי. תלוי איזה מצב רוח יש ללוי. זה לא גנאי בכל אופן, ולוי לא פה. האם זה יהיה מותר או לא? מסקנה שגם זה יהיה אסור. יכול להיות שמישהו ייפגע בזה. דוגמה שנוגע היום. אוי רבותיי, אוי לנו ביום הדין. כמה כשרויות יש היום? כשרויות מהודרות. קרוב ל10 כשרויות מהודרות. אני לא אומר שמות. שוב, אנחנו צריכים להיזהר עכשיו שלא ניכשל. נגיד, כשרות א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י'. עכשיו, ראובן אוכל כשרות א'. ראובן בחיים הוא לא יאכל כשרות ב'. לא יודע מי אמר לו איזה עסקן מסוים, אמר לו, כשרות ב', אסור לאכול. ושמעון הזה, הרב שלו אמר, תאכל כשרות ב', תאכל, זה מצוין. פתאום בא לוי, אומר לראובן, אתה יודע ששמעון אוכל כשרות ב'. מה? הוא אוכל בכשרות הזאת? אני כבר לא רוצה להיות חבר שלו, אל תקרב אותו אליי, תעשה לי טובה. לא רוצה. כשרות ב' זה כשרות מהודרת. זה לא גנאי, אבל ראובן, החכמולוג הזה, הוא כל כך נעול על כשרות א', שבשבילו כשרות אחרת, פסול, טרף. למה סיפרת לו ככה? מה גרמת? אתה רואה? אפילו שמצד עצמו, אתה אפילו יכול לשבח אותו, זה צדיק זה, איזה כשרות הוא אוכל? כשרות ב'. מה אתה אומר? כן. אצלך זה שבח. אצל ראובן, מה? הוא אוכל כשרות ב'? שמעתי שיש בעיות. לא. תרחיק אותו ממני, תעשה טובה, לא רוצה כאלה חברים, אני רוצה חברה טובה. זה לא חברה טובה. נו, אתה רואה? איפה זה יכול להגיע? אל תדבר. תראו כמה צריכים להיזהר על דברים שלפעמים לפי השגעונות של בני אדם, דיבור שלכאורה נראה לא מזיק, תראה מה זה יכול לגרום לאחרים. אתה רואה? זה יכול לפעמים להפריע בשידוכים. אדם רצה להציע לבן שלו את פלונית, או רצה להציע לבת שלו את פלוני. איך המשפחה? יראים ושלמים. איך המידות? יפה. שם טוב יש. חרדים, תורניים.
הוא חשב שהם אוכלים כשרות מסוימת. הוא שמע שהם אוכלים כשרות של פלוני. מה? הם אוכלים... לא. אני לא רוצה את השידוך הזה. לא רוצה. וואי. לצערנו, בעוונותינו, גם זה יש. אתם מבינים? אנשים נכשלים, אתה רואה. אומר הרב, אפילו זה לשון הרב חפץ חיים. הוא אומר, איך אני אקרא פעם את הלשון, תשימו לב, הוא לא מתכוון להכניס שנאה בליבו על פלוני. הוא מספר דבר מציאותי, טבעי, שזה מצוי כל יום. אבל מה התוצאות? עושות בעיות? אל תספר. כן, אבל תראה מה גרמת. דוגמה עוד יותר פשוטה. דוד, ברוך הבא, שים לב דוד. אני בא לבית של דוד. דוד עשה צבא את הבית שלו לפני פסח. אני בא, דוד אומר לי, הרב, איך הצבע? הוא לא, מי יעשה לך את זה? זה צבע. מה זה? זה צבע זה? אני עכשיו עשיתי פה אבון חמור מאוד. למה? תראה, הוא כבר, א', זה לא שכל להגיד, הוא כבר צבע, כזה צבע, הוא אוהב את זה. אם תגיד לו, איזה יופי, תענוג להסתכל, לבריאות, מברוק, תגיד לו מילה טובה, הוא כבר צבע, הוא לא יצבע עוד שנה, שנתיים, 3, הוא יחיה עם הצבע הזה. כל פעם שהוא קם, הוא אומר, אללק, היה פה חבר שלי, אמר לי שהצבע לא טוב. הוא קם עצבני כזה, לא חבל? תגיד לו, יפה, תהנה, זה צבע לימון, צבע חרדל, צבע מיונז, אני יודע מה, תן לו הרגשה טובה. ועוד בעיה, הוא כעת ילך לאומן שצבע לו, תגיד לי, מה זה צבע שלי? אמרו לי שזה לא שווה את המחיר, ככה אמרו לי. כמה שלמתי לך? 5,000 שקל? זה לא שווה את המחיר. מה לא שווה? יודע כמה השקעתי עבודה? עם 2 פועלים, שבוע ימים, כל הפינות, כל הזוויות, וגם ניקיון עשיתי לך. מה אתה רוצה? זה בכלל לא יקר. הוא מסתמך על הדעות של ההוא. ייתכן שהוא רצה להראות לו שהוא חבר שלו, זה הצבע לא מי יודע מה. הוא עשה כמה טעויות. טעות אחת שהוא הביא לבן אדם הרגשה לא טובה. הוא חיה עם זה, די. הוא לא יצא בגללך עוד פעם. הוא רק יוכל את הלב שלו כל בוקר שהוא קם, שהוא מסתכל על הקירות. דבר שני, סכסכת בין אנשים. תיזהר. אומר הרב, אני לא התכוונתי, רק אני לא אוהב צבע לימון. אז אמרתי, הוא שאל אותי, מה אתה אומר על הצבע? אתה תהיה חכם, תדע לאבא, מה להגיד? זה כבר במסכת כתובות. מי שהתחתן עם כלה נאה וחסודה. אם היא לא נאה, שמאי אומר, אל תגיד שהיא נאה, אתה משקר? אסור לשקר. הלל אומר, מה קרה לך? מי שקנה מקח, הוא קנה טפ, קנה כוסות, קנה בית, הוא כבר קנה. הוא לא שווה לך לפני הקנייה, קנה כבר. תשבח את הקנייה או תגנה? תשבח, הוא כבר קנה, נכון? תגיד לו, יופי, שחי במזל טוב, שתהנה, לחיים טובים. אז גם בו, הוא כבר לקח את האישה הזאת, אתה בחתונה, אתה לא לפני אבורט. בחתונה אתה אומר לו, הכלה שלך בסדר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה מסתכל על בנות, תגיד, אתה נורמלי? תגיד לו, שמעתי שהכלה שלך מצוינת, שמעתי, זה צניעות. שמעת איזה משפחה טובה, איזה מעלות יש לה, יהיה לך 12 שבטים יהיה רצון, שכנעתי שלך בבית שלך, תגיד מילה טובה. אם הוא לקח אותה, בשבילו היא נאה, נכון? אם הוא צבע כזה צבע בבית, בשבילו זה יפה. למה אתה עושה בזה סיפור? למה? לא צריך לשאול. אתה צודק, דוד, על הצבע הוא שאל. על אשתו אסור לו לשאול, אבל ברמה כתוב ששרים קצת מרדי לפני הקלה, שרים בלי שתרצה. קלנה וחסודה, תננה נננה, היי, שרים. אז איך הוא קלנה וחסודה? התירוץ, אם הוא לקח אותה, בשבילו היא מלכת אסתר. איך אמר צדיק אחד אמר על עצמו, אשתי הכי יפה שבעולם. אמר לו, מנין? אמר, אני לא רואה אף אישה. חגן אשתי, היא הכי יפה, חבל על הזמן. זה אמת, ככה צריך להיות. עוד הרב אומר לפעמים, יש כתוב במשלי פרק ו' 6 הנה שנא השם ו7 תאוות נפשו, שולח מדנים בין אחים. שלא תדעו בצרות, יש סוכני מכירות, מלמדים אותם איך לסכסך. פעמים בא ואישה לקנות סלון,
רגע, אמרתי את זה כמו שבוע, אמרתי את זה נכון. אומרים לו, אז האישה מסתכלת על הסלון, אם הסוכן רואה שהאישה מתלהבת, אז הוא בא אצלה בצד, אומר לה, תגידי כן, אל תוותרי לו, תגידו שאת קובעת. את בבית, נכון? הוא לא מבין בזה. היא הולכת לחוצת, היא רבה עם בעלה לפני הסוכן. אני רוצה את הסלון הזה, את החדר שלה הזה, את המטבח הזה. הם מסתכסכים והוא רושם צ'קים, מרוויח כסף. או הפוך, הבעל לא רוצה, האישה לא רוצה, הוא הולך אצל הבעל, תראה לה שאתה גבר, מה אתה? מה? היא ככה משתלטת עליך? אוי ואבוי, שולח מדנים בין אחים. השם שונא את זה, שבע תאוות נפשו, אוי ואבוי. צריך להיזהר. אומר הרב, זה נקרא רכילות. למה הם אוהבים זה את זה? הוא הולך, מסכסך ביניהם על סתם, על מטבח. הוא רוצה שיקנו את המטבח מאצלו. אם הוא היה בעל אמונה של הכל מהשמיים, היה אומר להם, לכו לבית, תחשבו, תשקלו, תתייעצו, אם החדר שנה הזה מתאים לכם, אם המטבח הזה טוב לכם, אם המכשיר הזה מגיע לכם, תחשבו, תשקלו, אני לא ממהר, מהשמיים קובעים מי יקנה ומה יקנה, אבל האדם חושב שהוא דוחף, הוא דוחף את העגלה, הוא קובע מה יהיה, אז ככה נהיה בעיות הרבה. אותו דבר הוא אומר, אם באיסור לשון הרע, לחצו עליך, אסור לך לספר, ברכילות, אותו דבר, לחצו עליו, אבא שלו, אמא שלו, הרב שלו, מה שלא יהיה, אפילו בידי זה יהיה לו, הפסד גדול בעסקים שלו, יפוטר מהעבודה, אל תרחל, אבל אני אפסיד מכל מה שיש לי בעבודה, מה יהיה איתי? מה, אם ידעו לך לאכול בשר לא כשר, אתה תאכל? לא, יפטרו אותך מהעבודה, מה, הכל מה שאומר, מה, אני אעשה עבירות בשביל העבודה? מה, בשר לא כשר זה לאו אחד, ברכילות, כמה וכמה לבין ועשיד, מה אתה מדבר? אתה לא מספר. אם אומרים לו רק, תרמז לנו, רק, תן רמז דק. רמז דק זה אבק לשון הרע. הרב אומר שאסור. נגיד, היה פעם מפעל מסוים, מישהו מהפועלים כתב במשרד, על הקיר, איזה צחוק, בדיחה על בעל המפעל. הוא לא יודע מי זה. אתה ראית שקנה צבע, הכין שטויות, או ריסס לו את האוטו, את המכונית שלו, ה-BMW, איך אומרים? BMW, את ה-BMW שלו, החדשה, הוא ריסס לו אותה. הוא ראה שהוא קנה את זה, הוא יודע. תגיד לי, מי זה היה? מי זה הפועל? אסור לך לגלות. אז שמע, מה, ככה לא עושים, נכון, ככה לא עושים. הוא כבר עשה. מה אתה רוצה עכשיו לעשות? הוא גם מתחרט, הוא רצה, היה לו איתו ריב, עניינים, אני יודע מה היה. אסור לך לבוא להגיד לו, זה היה פלוני. תן רמז, זה הפועל, זה שבא מאוחר, זה שבא מחוץ לארץ לפני כמה שנים, זה השמן הזה, הרזה הזה, רמז. זה שאתה יודע שהוא ככה אוהב לשתות יין, זה היה, כל מיני סימנים, תגיד לו, לא ראיתי, אני לא יודע. הוא אומר, אפילו תשקר. אומר רבנו, החפץ חיים, אפילו לא הפסד ממון, אסור. מה הוא יעשה? תשקר ותגיד לו דברים אחרים. וואי, כתוב, מצווה לשנות מפני השלום. שלא יריב, שלא יהיה מחלוקת, מצווה לשנות, תשנה. עד כדי כך. רבותיי, זה דבר נורא. כן. כן, זה משהו אחר. הפוך, הוא רצה להתחתן עם אותה בחורה. צדיק מסוים אמר לו, אל תיקח אותה. והקלה הייתה חכמה, הלכה אצל מרן שליטה. מרן בכה בדמעות ובירך אותה. אמר לה, יהיה לכם ילדים. אז היא אמרה לו, אבל החתן לא כל כך מסכים, הוא היה אצל צדיק מסוים. תגיד לו שיבוא לפה. והוא בא, הוא גם ירא שמיים, והרב בכה ובירך אותם, והחתן צדיק תמים, אמר לו, אדוני הרב, הייתי אצל פלוני, אדמו"ר פלוני, ואמר לי שלא. נכון, הוא אומר לך שלא, יש משקל למה שהוא אומר, אבל אני בירכתי, השם יעזור, יהיה לכם הצלחה, תיקח אותה. זה לא פוגע באף אחד, שתיהם ייתכן שאחרי שהמרן שליטה בירך, גם הצדיק כבר ראה את זה בשלום, הכל השתנה, לטובה, אז אתה יכול להמשיך. כמו שסיפרתי לכם על הרב שך, על הסטייפלר,
היה איזה ניתוח שהסטייפלר אמר, זה מסוכן, אני לא מוכן לקבל אחריות, אבל לכו אצל הרב שך, הלכו אצל הרב שך. הרב שך אמר, את הניתוח חייבים לעשות, אין מה לעשות, חייבים. אמרו, אבל הסטייפלר אמר שלא לעשות, נכון, הסטייפלר אמר שלא לעשות, אבל אם הסטייפלר יברך, אז אי אפשר לעשות. הסטייפלר בירך, והרב שך אישר, והניתוח התבצע, והאישה חזרה הביתה במהרה לחיים טובים. זה העסקים של הגדולים, רבי חכם, איש החכם, זה בסדר. במקרה הזה, הסטייפלר אמר, תראו אצל הרב שך. במקרה הקודם של השידוך, הבחור, החתן הלך אצל הצדיק. והכלה, הלכה אצל מרן. מרן הזמין את שתיהם. ואני בטוח שהגדולים מסתדרים, אל תדאג, אל תפחד. תלוי מי, תלוי מה. שיש, איך זה נקרא? סוכן מס? לא סוכן מס. יועץ מס. יש סוכן ביטוח, יש יועץ ביטוח. מה ההבדל? סוכן ביטוח, זה עושה לך ביטוח, פוליסה כותב בקשקש, יש יועץ. אל תחתום. רגע, אני אשאל את היועץ שלי. תפנה ליועץ שלך. כן, תגיד לו, תשמע, זה הסוכן שלי עשה. אתה מאשר, זה טוב? יש בזה ביטוח בנהלים, איך זה נקרא, הטבות, עניינים, תגמולים, פרמיות, פוליסות, זה מתאים לי? או לפעמים אדם צריך עצה טובה למי לפנות, ואם כדאי לפנות, ואיך לשאול, להגיד שהייתי אצל פלוני, ומה לעשות? תלוי בעניינים. יועץ הוא חכם, והחכם, בטח חכם לא נעלב, חכם לא נפגע. מה זה חכם? יש לו אהבת ישראל, הוא רוצה לעזור לנו. מה? אז אתה שואל, אם זה בצורה מתאימה וברורה, לפעמים אפשר. כן, למדנו את זה. אפילו היה אביו או קרוב שלו, אביו, יש קרוב יותר באביו. תגיד לי מי עשה את זה? אם אין בזה תועלת להבא, אסור להגיד. מה זה תועלת להבא? אם הוא מאיים, שהוא יעשה עוד פעם כאלה דברים, הוא נראה כזה, זה מסוכן, זה נלמד בפרקים הבאים. מתי מותר לשמוע לשון הרע כשמכוון לתועלת? אבל כשבפועל עדיין לא רואים פה את התועלת, רק הוא רוצה לנקום בו, אם העונש שהוא ייתן לו זה לא על פי ההלכה, מי שפרסס אותו, זה לא אומר שצריכים לפטר אותו, ולהפסיד את כל הפוליס, העבר שהיה לו, הוותק שהיה לו, זה לא אומר, צריכים לשאול, חכם, תשאל חכם. אם זה רק מה שקשור לנזק, אפשר בצורה שונה לפתור את זה. יתכן שגם אין לו נזק, יש לו ביטוח, סמוך עליו, אל תדאג לו. אתה תדאג לא לפגוע ביהודי, אתה בבעיה. בעזרת השם, איך עושים תשובה? נגיע, פרק הבא. זה פרק הזה למדנו, מה זה לשון הרע? עד כמה זה חמור שעל אמת ואונסים אותך, מפטרים אותך, מעלבים אותך, אפילו קרובי משפחה שלך, לא לשון הרע ולא רכילות, לא בפה מלא ולא ברמז ולא בכתב ולא דרך רמאות. עוד פרט, דרך רמאות. מה זה דרך רמאות? הוא יודע שהיה לו ריב בעסקים, כל מיני דברים. הוא אומר לו, תגיד לי, עוד כואב לך כל מה שעבר עליך? יעני מראה שדואג לו. הוא מתחיל, בטח כואב לי, הבן אדם הזה מתחיל להדליק. שמע, אתה עושה את זה? אתה רוצה להוציא ממנו? שיראה שאתה רוצה להראות לו שאתה אוהד שלו? הפוך, תחזק אותו. תגיד לו, תשמע, שורה האחרונה, הכל מהשמיים, הכל מבורא עולם, הכל קצוי בראש השנה, אין מי שיעסיק לך כחוט השערה. תחזק אותו באמונה. אתה יותר נותן לו עצבים שהוא ידבר נגד האמונה. מה אתה עושה? אתה טועה טעות חמורה. אתה הורס אותו. אתה גם לא בונה וגם מכשיל אותו וגם ההשלכות, והוא בא הביתה עוד עצמי שאתה אומר לו, נו מה, אתה לא רגוע מזה? לא, הוא שאל אותי עכשיו, סיפרתי לו, נו. ככה שאתה חיזק אותו באמונה, הוא בא הביתה, אומר, אשתי היקרה, החבר הזה עכשיו ברחוב, דיברתי איתו, מה זה חיזק אותי? אמר לי שהכל מהשמיים, אי אפשר לגוע במה שקצבו לי בראש השנה, והאושר והכבוד בלפניך, ואתה מושל בכל, הביא לי כוח. אוי, בואי, לא, נדבר על אותו האיש, בואי נעזוב אותו,
תקבל את זה באהבה. והרב אמר לי שכתוב בחפץ חיים, מי שמונע ריב ומחלוקת, השם ייתן לו מנה אפיים. מה אתה עושה עכשיו? ממש להפך, מקצה לקצה. דע לך, כל אחד יכול לשרוף את העולם, כל אחד יכול לבנות את העולם. את העולם, את המשפחה, את השכונה, את הקהילה, את החברים. הכל אפשר לבנות. הנה, היה שבוע שעבר, פרסמו שאחד נסע במטוס, באל על, עם אקדח. שמעתם? אף אחד לא תפס אותו. הגיע לחוץ לארץ, הראה להם אקדח. איפה כל הביקורת? כל אל על גלגלים. מי אשם? היום פרסמו, פיתרו א', ב', ג', ד', פיתרו אותם. אתם אשמים? אללה, כזה אנשים, ותק, מנכ"לים, עניינים, החיישנים הגדולים, הבודקים במערכת. איפה הייתם? איפה הייתם? תכף בשמיים מחפשים מישהו, תראה איך הוא מתפטר. מישהו חלם? פיתורים זה לא פשוט, פיתורים זה פיתורים. עזוב אותך מהוותק, עזוב אותך מהכל, שכר עובדים, שכר עבודה, תגמולים, עניינים, ביצועים, שום דבר. למה? אתה לא בסדר. שמחפשים בשמיים איזה מישהו, עילת העילות, מסיבות הסיבות, ככה צריך אדם להרגיש, איך אמר הבעל שם טוב הקדוש, העולם הזה, הכל ציורים, כולם ציורים. שימי בן גרה שצייר את דוד, ודוד אמר שהכל מהשמיים, מה הכל מהשמיים? אבל זה האיש הזה, האיש הזה קילל אותי. דוד המלך אמר לא, זה ציור. וואי, בעולם הוא צייר מיוחד, אומר הבעל שם טוב. האדם מצייר רק ציור על הקיר, הצייר עובד עליך בעיניים, זה נראה אמיתי. אתה בא, אתה נוגע, זה לא אמיתי, ציור. מתי אתה מגלה שאתה נוגע בידיים? בעולם הוא צייר עוד יותר גדול. אין צור כאלוהינו. רבותינו אומרים במסכת ברכות, אין צייר כאלוהינו. הוא מצייר בן אדם, ידיים, רגליים, פנים, הכל, והוא מקלל אותך, והוא מדבר עליך, והכל מהשמיים, זה ציור. אתה שומע? מי אומר את זה? הבעל שם טוב הקדוש. הוא בא בספר עבד השם. הכל מהשמיים, הכל. אז מה? אז תקבל את זה באהבה. אל תגרום לשון הרע וחידוד. אוי, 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 אוי. עוד משפט אחד, וזה, אני מסיים את הסיום, אני חייב להגיד את זה. ראובן ושמעון, שתיהם יש להם חנות של דגים. איזה דגים יפהפיים. אחד קנה שנים מראובן. יום אחד ראובן עבר ניתוח, חודשיים החנות שלו היה סגור, אז הוא קנה משמעון. החודשיים האלה שהוא קנה משמעון, שמעון כל שבוע עובד עליו. עושה לו, מביא לו דגים יפים וזה, אומר לו, אתה יודע, אצלי סחורה טריה כל יום. אצל ראובן זה לא טרי, יעני ברמז, לא, תישאר אצלי. אחרי חודשיים, ראובן חזר, ברוך השם, חזר לחיים טובים, פתח את החנות, פוחד דגים. בא אותו אחד, קונה דגים. הוא אומר, הדגים יפים. הוא אומר, תשמע, הדגים שלך מאוד יפים. אני לא יודע, למה שמעון אמר עליך שזה לא טרי? כך הוא אמר עליי, מה זה נקרא? רכילות. זה רכילות דרך מרמה, דרך צחוק כאילו, הוא לא אמר לו, אתה יודע מה שמעון אמר עליך? הוא לא אמר לו ככה, הוא רק אמר לו, הדגים שלך יפים, אתה חותך לי יפים, בתוך ניילון, לא בתוך עיתון, חס ושלום, ניילון, וזה, אבל, אני לא יודע למה שמעון ככה אמר עליך. מה עשית? מה עשית? שהם הסתרזרו ביניהם, והנשים, זה רכילות. זה רכילות. טוב, הוא לא מתאר, מה ששמעון אמר, לשמעון יש לו בעיה. ששמעון אמר, אצל ראובן הסחורה לא טריה, לשמעון בטח יש בעיה. אבל שאותו אחד בא וקונה מראובן, הוא גם נוצרה לו בעיה. למה סכסכת? שולח מדנים בין אחים, מה אתה רוצה? הוא אומר את זה בדרך אגב. יעני הוא משבח את הסחורה שלו. למה שמעון ככה אמר עליך? אני לא יודע. מה עשית? זה היה מיותר. מיותר. אתה צריך להרבות אהבה ואחווה. לא לזרוק פצצה ולעשות ריב. כן, מה? כן. שאלה יפה. וזאת יש סימן מיוחד של רבנו החפץ חיים. אם אישה רוצה, היא באה מעבודה, רוצה לספר לבעלה. מה היא בעבודה היום? מה מותר לו לשמוע?
מה, אסור לו לשמוע? לפעמים מצווה, בעזרת השם נלמד, שבא לשמוע את אשתו, שתוציא קצת מהלב. וואי. בעזרת השם נלמד בסימנים הבאים, בעזרת השם. הרב עובדיה שליט"א ביביע אומר, חלק ב', יש לו תשובה בהלכה, שנגיד, קראת ספר, אסור להגיד, זה ספר, זה ספר, יש כאלה קוראים ספרים, זה ספר. אם כיוונת באמירתך, זה ספר טוב, לגנות אחרים, יש לך עבירה. או שמעת איזה חידוש. אתה אומר את זה בכזאת צורה, כל אחד אומר איזה חידוש, אללה, זה חידוש יפה, אללה, איזה חידוש, אני כל הלילה לא יכולתי לישון מהחידוש היפה הזה. יעני מה? שאר החידושים ששמעת אותו ערב לא יפים. אתה מכוון לפגוע, זה לא טוב. כשאתה לא מכוון לפגוע, אתה אומר, קראתי ספר, אחלה של ספר. איזה סיפורים, איזה חידושים, איזה יראת שמיים, זה אתה יכול לספר. לא לכוון לגנות ספר אחר. אבל יש דבר שמותר, אדם שהוציא, כתוב בספר, יחווה דעת, שבחלק ד' סימן סמך, אדם הוציא רישיון נהיגה, ויש לו מחלה קשה, שלא עלו על זה. הוא מסוכן בכבישים. מצווה לפרסם את זה. כמו שכתוב בתורה, שאסור לדבר לשון הרע, יותר מזה חמור, אומר הרב עובדיה שליט"א מרן, כשיש מצווה לספר, ואתה לא מספר, אתה עובר על הפסוק, לא תעמוד אדם ברעך, זה אדם מסוכן בכבישים. אם אתה יודע, אתה בטוח שזה אמת, תתייעץ עם הרב, שזה ב100% מצווה לגלות את זה במשרד הרישוי, שיקחו לו את הרישיון. תגיד, יש לו חס ושלום מחלה מסוימת, שזה סכנה לנסוע איתה עם היהודים, אוי ואבוי, זה מצווה לגלות. לכן הכל בהתאם לתועלת של העניין, או לגנאי שיכול לצאת. אוי, כן, סיפור קטן, הרב מבריסק, צדיק יסוד עולם, אין מילים, זה רבו של הרב שך, שהיה, הסמיך אותו להנהיג את הדור. פעם מישהו הלך איתו, והוא שומע איך מישהו מלווה את הרב מבריסק, מספר לו לשון הרע על איזה עסקן ציבורי. וואי, איך אומרים? גומר אותו, קובר אותו. והרב מבריסק שומע, כן, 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 מה אתה אומר? איי, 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 שומע ככה. טוב, אחרי הכל, התלמיד השלישי אומר, רבנו, כמה לשון הרע, יש פה על העסקן ההוא. הוא אומר לו, תגיד לי בבקשה, אם אדם שם את היד שלו בכיס שלך, הוא גונב כסף, מותר לך לצעוק, גנב, גנב, תוציא את היד שלך. או תגיד לשון הרע, הוא גונב אותך. זה נקרא תועלת. אין לך תועלת גדולה מזו. לספר לגדולי ישראל, וואי, זה נקרא תועלת. לא לאנשים, לא לחברים, לא להוציא פשקווילים, או מכתבים אנונימיים, או מודעות על עסקנים. תביא את זה שהרב הגדול יעשה, תבוא לרב הגדול. פשקוויל קדוש, זה פשקוויל שכתוב למעלה, על דעת הבריס כרב, או על דעת מרן הרב שך, מתפרסם במכתב הבא. וואי, זה קדוש. אתה מוציא בעילום שם, אתה